אם היינו שותקים, אגב, אם היינו שותקים, מה קרה? אנחנו נעשה שבועיים וחצי כאילו... אני שתק ניתון לי. אבל זה גם לא משהו שעכשיו, אז מה קרה? אני באתי לענה עכשיו. שבועיים וחצי שבוע, שלום צידה לעיתונות, שיש מספיק גז, ותוך שבועיים וחצי זה יגיע לדיון בממשלה ולהצבעה. בעקבות מסקנות ועדת צמח. זאת אומרת, זה יצא 50% מהגז. וזה לפני שבועיים וחצי. פתאום אז התעוררנו, פתאום קלטו שזה עומד לקרות. מאז הם סותמים את הפה. הם לא מוכנים לדבר עם האנשים, הם לא מוכנים להגיד מה קורה, והם לא מוכנים שזה יעבור להיות דיון ציבורי ופתוח. הם רוצים להצביע לממשלה. בינתיים אנחנו שומעים שתשובה, מחר סגר עסקאות עם פוטין ועם כל מיני גורמים אחרים. עוד לפני שבכלל אפשר למכור, זה הגז הרי שייך לכולנו. מה שהם עושים, פשוט עובדים במחשכים, במקום סגור, בלי שאנחנו נוכל לדעת מה קורה שם. ואם אתם לא תרצו, אם אתם לא תרצו לדעת, גם לא תדעו. אבל נראה לי שזה מה, בתור אזרח, בטח שהייתי רוצה להחליט פה. המדינה יכולה להיות אחרת אם ישקיעו את כל הגז הזה פה. למה ש... למה שלא? מה זאת אומרת? למה לא? אתה יודע, אם... לא, אוקיי, אל תדעי. לא, היא נכנסה? לא, היא... אנחנו נמשיך הלאה. אני אעדכן ש... ככה המצב חצי ברור. החצי שברור זה שעידן, הצור שתיעדנו ככה את המעצר שלו פה, הוא בתוך החצר של הביתה שהכניסו אותו אליו, נכנס אליו עורך דין ברק כהן, והם הבטיחו שהם ישחררו אותו אחרי תשאול קצר. מעבר לזה אומרים לנו שיש עוד שני עצורים ושהם באיזושהי ניידת, אני לא רואה אותם, לכו תדעו, יכול להיות שהם אפילו כאן, אבל לא רואים כי חשוך. אנחנו לא יודעים. מה, אנחנו יודעים שיר, אם מעבר לעצור, הבנתי שיש עוד שני עצורים? כן, יש עוד שניים, רק שהם פשוט לא באזור הזה, אבל מה שממש מדהים זה שהם עצרו בתוך חצר של אנשים פרטיים. כן, שאגב הם סבבה עם זה משום האנשים הפרטיים, זאת אומרת הם גם סבבה עם ההפגנה שלנו, אבל הם כאילו הם לא רואים בזה דבר נורא ש... זה אומר זה, או שאתה סבבה עם זה... זה בדיוק ההפנמה של הצייתנות האזרחית הזאת של אנחנו מדינת משטרה, אשכרה, כאילו... כאילו אנשים לא מבינים שאתם יודעים ש... ערך הפרופרטי, כאילו המושג הזה שנקרא פרופרטי, שאולי בחול הוא מופנם בצורה מוגזמת, פה הוא אולי לא מופנם בצורה בכלל, לפחות לא בהקשרים של מול, בקיצור יש התבטלות מול משטרה. טוב, מה? מפילים אליי פתיקים לתרגם גם באנגלית. האמת שאין לי מושג איפה ההפגנה עכשיו, אני חייב לומר, אבל טוב, אנחנו נמצא אותם. Okay, I'll try to say some few words in English to our viewers in abroad. Hi, I'm Avi. My English is not perfect, but I'll try, I'll do my best. We are today in Netanya, a city that is located something like 30 kilometers away from Tel Aviv, northern to Tel Aviv. And in this quite nice neighborhood lives a tycoon, an Israeli tycoon called Yitzhak Tshuva. He's the owner of a gas company that, along with Noble Energy, was, you know, they discovered the gas fields in Israel, two gas fields, one called Leviathan and the other one called Tamar. And these amazing discoveries are supposed to, according to the estimates, my English, what happened to my English? Anyway, the estimations are that those two fields supposed to be enough to obtain an Israeli energy independence for at least 50 years. You won't believe it. I mean, you know, a few years ago it was just like a miracle, because a few years ago we were always dependent on, you know, on gas and oil from abroad that cost a lot. And now we just have it. We became like a gas ally. Okay, and the problem is that those tycoons, you know, now they're wishing to export from Israel abroad about more than 50% of this gas. That of course will reduce the amount of years that Israel will enjoy this energy independence. And the problem is that after that we will have to buy again gas from abroad in high prices, and according to some calculations it's going to cost us something like 60 billion shekels, a huge amount of money. It's almost something like, if I'm not wrong, it's something about $200 billion, and it's a huge amount of money. And of course people here say, you know,
that these fields are natural resources that belong to the people, to Israel, and the license was just to discover them and not to rob them from us, and they're going to have huge profits even if they're not going to export it. There was a committee, a special professional committee that is called Tzemach Committee, that probably was, you know, I don't know, some of the members in that committee are, how should I say it, we're not sure about their interests, and they recommended on exporting half of the fields, and also there is a huge pressure from those two companies, Energy, Noble Energy and Delek, the Israeli company. They say they had lots of expenses, and they need this money to be able to to exploit the those fields and, you know, maintain them. And of course the argument against it is that they're, you know, just like pigs. Oh shit. they are trying to enjoy the profits, and, you know, too much. And in the other hand, all the expenses are on Israel's account, you know. For example, those gas fields are on the sea, in the sea, far away from the Israeli shore, and maintaining them and also especially protecting them from, you know, security issues, they're gonna cost billions of dollars, and this money, of course, will be at the expense of the Israeli government or the Israeli people, but the profits, who's gonna enjoy the profits? So this is about it. And we had a very nice demonstration until they started to arrest one or two activists. But now, you see, we're blocking the road. Actually, the road to Tel Aviv. No, actually, it's the road out of Netanya, very close to the one of the central roads of Israel, road number 2, the way from Haifa to Tel Aviv, but we're not there yet. Let me get back to Hebrew. We see one of the leaders of this demonstration, Yigal Rambam, taking an interview, giving an interview to Channel 10 while he's sitting on the road. Let's join it. Ma Yigal, Yigal, daber itanu, ma osim po? כמו שאתה רואה, החברים בתנועה, אנחנו בנתניה, חוסמים פה את הכביש. הציבור נמאס לו, לא יגנבו אותנו. 600 מיליארד שקל זה בדיוק הביטחון שלנו, הרווחה, החינוך והבריאות שלנו. על זה אנחנו נלחמים. תודה, יגאל, תודה. אוקיי, אנחנו, המטרה הזאת היא מטרה משנית, כמו שאתם מבינים. יש פה כביש יותר חשוב ליד. אנחנו נלך עם אלה שמתקדמים קדימה, אה? קדימה, קדימה! המטרה היא חבל על הזמן, מה שנקרא. העם עושה מרי אזרחי. העם עושה מרי אזרחי! העם עושה מרי אזרחי! העם עושה מרי אזרחי! גם פה? איפה שעצרנו שם? הביצים זה לא רק, לא רק אצל לפיד? לא, זה מעניין, יש משהו שמחבר, אני רואה, בין השכונה של לפיד לרמת פולג. אני רואה שמרמת הכנסה מסוימת מתחילים להשליך ביצים. מה, מישהי אמרה לי שאנחנו יצאנו מהשמורה שלנו. אוקיי. אתה מבין? כן. והם לא רגילים, אז אתה יודע, כמו שהקופים יוצאים לך, זוכים עליהם דברים. וואלה. אז זה היה קודם, נכון? שאלון בלבל את הצופים שלנו, זה קרה קודם, לא עכשיו. אוקיי, תודה, שי. אוקיי, אוקיי. חברים, המטרה פה היא לרוץ מהר לפני שיגיעו אלה שנסו... קיצר, לא רוצה להגיד, אבל אתם מבינים לאן זה הולך. אתה נכון, רץ. מדהים, מדהים. תראו, אתם מבינים לאן מועדות פנינו?
עבדים להתעורר, עבדים להתעורר. יש פה נחיל אדם כזה, כמה מאות אנשים שצועדים פה. עבדים להתעורר. קצת חשוב, אבל אולי אתם צריכים לראות. לא ניתן לכם לישון עד שילכו לקהון. לא ניתן לכם לישון עד שילכו לקהון. חברים, האקשן האמיתי קורה משהו כמו 200 מטר לפניי. חברים, מה, ילון זה כסף קטן? לא ניתן את הגז לטייקונים! לא ניתן את הגז לטייקונים! זה מה שוטרים, מה קורה פה? לא יודע, הם לא עומדים בקצב נראה לי. חושבים שאני הולך בכביש אולי. וואלה. אור, בא לך להגיד לנו משהו? אוקיי. אוקיי. חברים, אתם, אנחנו בירידה הזאת, אם מי שמכיר את הכביש, אנחנו בירידה, אתם מבינים לאן. אוקיי. מת לו המצבר היום. מה? זה התלבטות בין... אוהבים אתכם כאן, גם אלה שצופים בנו בבית, אנחנו אחד. אתם נותנים לנו כוח מהבית, למרות שהכי כיף זה כשאתם כאן איתנו. אבי בלכרמן, הכביש החוף זה שלנו. שקט, לא להגיד, סתם. מה, אתה מבסוט? אתה, שקט, אתה לא צריך להגיד דברים שאחרי זה ישתמשו בהם, אתה יודע. יש לי משפט ואני מצדיע לכל האנשים שבאו, ואלה שבבית שיבואו. כדאי לכם, זה כיף. סבר המלך, תודה, מת נשמה. הנה, תראו, יש פה מונית שירות כזאת, אתם מכירים את המוניות האלה מנתניה לתל אביב? מאחורה? כביש החוף שלנו והגז גם. מישהו חופשי לנו והגז גם! מישהו חופשי לנו והגז גם! מישהו חופשי לנו והגז גם! מה אח שלי, אתה מבין מה קורה פה? שמעתי את הערך. הגז הוא שלנו, הגז השלישי, הגז לא של תשובה, הוא שלך וגם שלי. הגז הוא שלנו, הוא העתיד שלי. הגז לא של תשובה, הוא שלכם וגם שלי. אחלה משורר, המור הזה. לא ככה! רגע, סאמר, אלוהים, אימאלה. אימאלה, קרה פה משהו לא נחמד, אבל בסדר. באים פה כמעט נדרס מאיזה סטוץ שהוא עשה. אני אהרוג אותך! היי חברים, חזרנו, מצטער. יש פה חסימה של הכביש ובינתיים השוטרים הגיעו, חסימה יפה. יש פה פרשים, יש פה שוטרים, כביש החוף חסום מכיוון צפון לכיוון דרום. יש פה הרבה נחישות, מצטער, אני משדר עכשיו ב-3G. מי ששומע אותי עכשיו בבית, אף אחד לא מתקשר אליי, כל התקשרות כזאת זה ניתוק של השידור. תראו מה הולך פה, יש פה ניסיון שלהם לפתוח את הכביש. סליחה. שימו לב, אני מצלם, אני לא המטרה שלך. אני מקווה שרואים טוב. תגיד לי מה עשו את השם?
כזה מרהיב עד שהשוטרים הגיעו לכאן. אני הייתי פשוט בלי סוללה. הייתה סיבה מוצדקת להתקשרות, חברים של עידן העצור שכנראה שוחרר מאז ושואל איפה התיק שלו, היה לחוץ על התיק. טוב, הם בינתיים מה שנקרא כיתרו אותנו פה בשולי הכביש. 600 מיליון גונבים לנו, 600 מיליון גונבים מודבים לנו 600 מיליארד, כביש נפתח, אבל חבר'ה, לא כל יום כביש החוף נסגר ל... בואו למעלה. אנחנו עולים פה חזרה למעלה. זה היה פרומו כנראה. כל האנרכיסטים המתוקים. סחבו פה קודם אקליפטוסים, אלפי אקליפטוס לכביש. השוטרים פה באמת לא יודעים איפה זה בא להם היום. בואו חברים, בואו תעלו למעלה, זה מסוכן, הכביש מסוכן, תעלו למעלה, חברים, בואו. למה אתה לא מסתכל עליי, אתה לא רואה אותי, למה? תראה אותי, תסתכל עליי. אתה לא רואה אותי, אני אח שלך, גם. תכנס אליי כמו אל אח שלך, אני אח שלך. אני ירדתי, והורדתי את כולם. אתה לא רואה את כולם, אתה רואה את כולם. אני עמדתי פה עם מגפון והורדתי את כולם, ואתה דוחה את אבי. לא מקשיב, לנו מה לעשות. אתם צריכים לחזר את ההפגנה לפני האלימות. אתם פה בשבילנו, לא בשביל לתבוס אותנו. נלחמים פה גם בשביל המשכורת שלכם! אנחנו שומרים על הגז, אתם שומרים על הכוח! אנחנו שומרים על הגז, אתם שומרים על הכוח! בשם הכוח אתם עושים לנו פה טרור! יצחק! תשובה! יצחק! טוב, עולים למעלה. כן, אני עבר את פורסם. אני חושב שמשטרת נתניה לא התמודדה עם דברים כאלה כבר הרבה זמן. רגע, שנייה. אה, איזה יופי, אה! עוד פעם. רגע, תשובה חוסם את הכביש? עם מי הוא ינדשק? לא הבנתי, תשובה ולבני? זה גד כץ, כאילו, ישראל כץ ולבני. שר התחבורה ינדשק עם שרת המשפטים, תעבירו. מה זה אתה רוצה לעלות אותנו? לא, משהו שלא קרה כבר, אומרים לנו כאן. טוב שאתם שומעים. כן, מה שאתם באנגלית. דיברתי גם באנגלית, כן, נאלצתי, כי ביקשו ממני. חבר'ה, גם כשאתם כועסים עלינו, רק תזכרו שאנחנו לא אוהבים שלכם. אני מדבר איתו, עיתונאי. לא, לא משנה. אל תשימו אותי עיתונאי. טוב. ערב לא פשוט כאן. מה, מישהו רוצה להגיד לנו משהו, חבר'ה? מה? היינו בהרבה, אני יכולה להגיד משהו? כן, בטח. חיפשתי מרואיינת ובדיוק באת, סתם. לא, שזה לא מרואיינת, ממש לא. אני פשוט רוצה לשאול שאלה מאוד לגיטימית. אני מתה שבורה, אני אחרי תאונת דרכים קשה. אוקיי. שבור ירוק, מאבק הזה. דרסו אותי. עכשיו,
עמד ג'יפ לבן שפשוט המשיך לנסוע, איפה המשטרה הייתה? למה לא הגענו? מה, ג'יפ אזרחי? כן, כן, הם חלק מהפקק והם רצו להמשיך לנסוע, ואני תוהה איפה הייתה המשטרה לשמור עליהם? זה קרה מולם, היו 100 שוטרים. מאחורי? מולם הכל, איך הם לא רואים את זה? אני פשוט תוהה, כאילו... מה? יש לך הסבר או ש... חושבת שמילים לא יסבירו את המצב. אוקיי, תודה. שאנשים לבד יכולים. תודה. תאר לעצמם. כן. ראינו על מה הם שמרו מוקדם יותר הערב. תודה. אוקיי, אנחנו עולים. באסה, שאתם יודעים, פעם אמרו שיש איזה ביטוי שאומר The revolution won't be televised, ואני חושב שבגרסה שלנו הכוונה היא שזה לא It won't be televised because we're gonna run out of batteries in the most crucial times, moments. This is what happened today too. Maybe in the most fascinating moments when we blocked the... maybe number one, I mean the one of the most important roads in Israel. I was out of battery, but okay. מה? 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 מבסוטה ממה שקורה פה היום? אני? כן. אני עצבנית על מה שקורה פה היום. על מה את עצבנית? זה גם שאתה מבסוטה, אני יודעת. מה? וואי, רגע, את כאן דברי איתנו, נו, אלה, די, דברי איתנו. אבי, תראה, מצד אחד, יש פה את ציפי. כן. עכשיו, ציפי שרת המשפטים, היא כמעט ולא קשורה. אבל למה לא? מצד אחד, אתה רואה פה, כאילו, חסמנו את כביש 2. אוקיי. וכמעט הרסו אותנו, אבל את המשטרה זה פחות מעניין. וואלה, רגע, אני רוצה להראות חרא של סוסים. חרא של סוסים, רגע, תראו, חרא של סוסים, אתם רואים, היו כאן פרשים, חרא של סוסים, זה גם מסריח, אוקיי, כן. אני חייבת לציין פה תהייה שעלתה לי מקודם, לא יודעת אם זה קלטת את זה, שיש פה המון ניידות, המון ניידות, ואיכשהו הם כולם כאן, ואני תוהה מה קורה עכשיו, אם יש קריאה, אם מישהי נאנסת ורמת פולג, כאילו שזה יקרה, אבל היי, מי יודע, אז מי מגיע? מי מגיע אם הם כולם כאן כדי לעצור אותנו? אוקיי, שאלה טובה, את שואלת. למי ששאל קודם מה קרה, חסמנו את הכביש, הייתה פה חסימה של, לא יודע, רבע שעה בערך, משהו כזה, של כביש מספר 2, אחד מהכבישים הראשיים ביותר, כביש החוף, מכיוון צפון לכיוון דרום. ממש חסימה מוחלטת, כזאת יפה, מרהיבה, ואז הגיעה המשטרה וככה עם פרשים ויחסית לא באלימות, חייב לומר, לא ביותר מדי אלימות, הם כאילו הצליחו להזיז אותנו לאט לאט לשוליים, ועכשיו אנחנו עושים את דרכנו חזרה למעלה לנתניה. יאללה, ביי, הרבה אקשן היום. אנחנו מתישים גם את התקשורת, ראיתי כאן עכשיו את אבי, שכחתי עם השם המשפחה שלו, אבל אבי מ... נו, כתב משטרה של מעריב ששאל כזה, זהו, הם גמרו? רוצים ללכת הביתה. הנה, יש פה תמיכה של איזה נהג. אתם רואים? מה, זה הם? ראיתם? אוקיי, זז הצידה, זז הצידה, הכל טוב. אחי, תרגיע גם אתה וגם הסוס, תודה. יש איזה סיפור קצר של, נדמה לי, סביון לייבריך, שנקרא סוסים על כביש גאה, אז אנחנו עשינו פה את גרסת סוסים על כביש החוף. ממשיכים. מה אתה אומר? זאת השאלה. מה אתה אומר, דן? הייתה חסימה מוצלחת, המסר הוא עובר, זה רק ההתחלה. אם הצלחנו להשתלט לכמה רגעים אפילו על כביש מספר 2, כביש תל אביב חיפה, אני מאמין שזה רק ההתחלה. כן. הקיץ הזה הולך להיות חם, העם מתחיל להתעורר, מתחיל להפנים שאין במי, אין על מי לסמוך בשלטון. כולם עולים לשלטון על סמך השקרים שלהם ולא על סמך המצע האמיתי שהם מביאים לעם בתעמולת בחירות. אוקיי. רגע אחרי שהם עולים לשלטון, הכל נראה אחרת. ואני קורא לכל הציבור, כל מי שרואה אותנו עכשיו על מסכי האינטרנט, את השידור הזה. צאו מהמרפסת, מהפכות לא עושים בפייסבוק. תצטרפו לקהילת הפעילים, תצטרפו למאבק החברתי,
את העיקר תצאו לרחובות, אפילו אם זה ליד הבית שלכם, לצאת וליהנות להזמנות, להפגנות בפייס. נכון. תצטרפו, זה עבורכם. חברים, מהפכה לא עושים בלייקים? בדיוק, המהפכה לא נעשית בלייקים. תצטרפו אלינו לרחובות. רק ככה נשיג את מה שאתם רוצים. בשבילכם אנחנו פה. מה שכולנו רוצים, נכון. תודה, דן, תודה. באמת צריך לזכור את זה. היו כאלה שנתנו לנו הצעות כזה מהבית, אתם לא מספיק אלימים, אתם לא מספיק זה. לא צריך להיות אלימים. לא, אבל צריך להגיד להם, מה שאתם לא רוצים, בואו לכאן, בואו לכאן. אנחנו לא רוצים להיות אלימים. מספיק שתהיו, תפגינו נוכחות של המונים ברחובות. זה עושה את העבודה היופי. אנחנו לא עם של אלימות. אנחנו שוחרי שלום, רוצים לקדם את תהליך השלום ורוצים לקדם את תהליך החברתי, את ערך הערבות החברתית. לא ייתכן שבמלחמות אנחנו דמנו נשפח, ואחרי שאנחנו נופלים אומרים רעות מקודשת בדם. הרעות צריכה להתבטא גם ברחובות, בערך החברתי. עבור המלחמה ההישרדותית זה כבר לשרוד פה את החיים. אוקיי, תודה, תודה, תודה דן. רוצה לה? מה? מה את אומרת? צריכים לבנות פה מדרכות למי שלא רוצה לחסום את הכביש ורוצה לפעול כחוק. זהו, נראה לי שזה בדרך כלל כביש שלא הולכים בו הולכי רגל. נראה לי. נכון. אוקיי. לא חשבו שזה פה צורך ב... אוקיי. רואים בסדר ב-3G? כאילו, אני עכשיו מסדר באינטרנט הסלולרי הרגיל, לא עם המשדר, משום מה הוא... הסלולרי שלו בסדר, אבל היא לא... הפסיקה לתקשר עם ה... עם הסמארטפון. אחרי זה אולי ננסה ניסיון נוסף אולי לעצור לרגע ולהפעיל את זה, אבל... אוקיי, אמרו לי שרואים טוב. נראה לי שבקצב הזה בקרוב אני אשאר בלי השלושה ג'יגה שמקצים לי בחודש לאינטרנט, כי זה זולל את זה, אבל יאללה, בקטנה. הכל בשביל המהפכה! תודה על הפידבקים מהבית, חברים. אגב, אנחנו אולי לא חסים את הכביש, אבל ההפגנה רחוקה מלהסתיים או מלאבד כוח. הטור הנחוש ממשיך פה חופשי. הנה שניים מהגיבורים שהאמינו שהמאבק בנושא הגז יכול... גם חנה וגם מור, שניים שהאמינו שהמאבק על הגז יכול לשרוף את ההמונים, והנה, תראו, זה קורה. המונים, 500-600, אבל גם זה המונים יחסית לנושא כזה ויחסית לתלמידים. קיץ רק התחיל. רוצה לדבר? אהלן תמר הופמן, מה קורה? מה? שוב אנחנו נלחמים, היום המשטרה הייתה... רגע, רגע, טוב, לא, לא נורא, דברי, אני חושב ששומעים כי זה קרוב. אני אומרת שהמשטרה היום התנהגה לא יפה. לא יפה? אוקיי. המעצרים היו סתם, בלי שום סיבה נראית לעין. אגב, להערכתי... זה משטרת נתניה, הם מתגלחים על ה... וואלה. הם מתגלחים על הזקן שלנו. ואחר כך הם יעשו את זה לעבריינים שמציקים פה את העיר. וואלה. לי יש הרגשה, אני לא יודע, אולי אני סתם ממציא, אבל נראה לי שהאלימות התחילה כשהם זיהו אותנו מתחילים להתרחק והם לא ידעו לאן והם נלחצו, וזו הייתה הדרך שהם להחזיר אותנו אליהם, כאילו לשליטה. אבל אני לא יודע אם אני צודק, אולי זה סתם. אני אגיד לך את האמת, ממש לא מעניין אותי הלחץ שלהם. כן. אני חושבת שמותר שתהיה הפגנה בלי שתהיה משטרה. נכון. נכון, בטח לא בכמות כזאת, בטח לא משטרה שפולשת לתוך רכוש פרטי של אזרחים ומכניסה להם עצור. כן. כן. וכשבאתי, חיזיתי בבימה להסעה, כן. אז כבר כל שוטרי תל אביב היו שם. נכון. אגב, לא רק שוטרים, אני חייב להגיד לכם, זה ראיתי שהמחזה מצחיק לגמרי, תמר, תקשיבי. היה שם תדרוך של השוטרים, הם עמדו בחטא כזה גדול, ולידו היה חטא קטן של 8 אנשים, לבושים באזרחי, אחת מהם אישה, עוד 7, והם היו, מה זה? גם תדרוך בחטא, מה זה היה? תדרוך סמויים, זה היה פשוט קורה, תדרוך סמויים בחטא כזה, בהבימה. חשוף לעיני כל. אידיוט שלא צילמתי, בדיוק רכבתי על האופניים, אבל זה היה פשוט קורה. אבל... הם שונאים אותנו, הם מתעללים בנו, הם משסים בנו את המשטרה, וסופם בגיהנום להצלות שם. אוקיי, מקווה ששם יהיה להם גז בזול. אוקיי, תודה תמר. אדם. אנחנו פה
מטפסים חזרה מהירידה לכביש החוף, אבל כאילו עולים חזרה לנתניה, לפולג, לדרום נתניה, המקום שבו התחלנו. אנחנו קרובים פה לקניון עיר ימים. אילן, אפשר לזה תרועת קרב? אפשר לזה תרועת קרב? מה סילבי, מבסוטה ממה שקורה פה היום בערב? מה, תסבירי למה? מה עושה אותה? חסמנו את הכביש! וואלה. כאילו, איילון קטן! מה שקרה? נהניתי מכל רגע! וואלה. לגמרי, ראית כמה שוטרים, איך הם נפגעו? שוטרים שנותנים תרופות, לא יודעים להתעסק עם הקטנות. תשמע, נהניתי, שמחתי מ... מעבר לזה, את מרגישה שככה הקו הנוקשה יותר הזה, הקשוח יותר עכשיו, לוקח אותנו למקומות יותר טובים? שבוע לשבוע, וזו השמחה הגדולה. אנשים הבינו סוף סוף שצריך לצאת מהבית. וואלה. לגמרי. נכון, נכון. לגמרי. נכון. ואני מברכת על זה לגמרי. נכון? תודה. עופר, אתה מבסוט? אנשים מצטרפים כל שבוע, נכון? אני מבסוט מאוד. אני חושב שאנחנו צריכים להמשיך לטפס הלאה. עושים הפגישים ולעשות עוד כל מיני דברים מעבר לזה, מעבר לחסום הקשים. ניסיתי להזיק שם את העצים, זה לא נשרף. ראית, אם המציץ לא נדלק, לא נדלק, אמרתי שוב, אתה מקצת גז, מה עשית? גז יקר, זה לייצוא. תודה. מעולה, מעולה. תודה. מה הבן אדם? אני חושב שזה סוג של אירוע סי, אתה יודע? תסביר. מאות אנשים מול בית של טייקון, יעני, אשכרה הולכים למקום שבו צריך להיות. בנושא באמת קריטי, בנושא של הגז, שבטח חפרו לך כבר, אז אני לא אחפור. לא, לא, דבר. תראה, הסיפור הוא שיש פה מאבק מאורגן ומתוזמר. גם בכנסת אנחנו מנסים, כבר החתמנו 60 חברי כנסת נגד זה שיקבלו את ההחלטה בממשלה, אלא שיביאו אותה לכנסת. אנחנו עובדים עם התקשורת, אנחנו יושבים וחושבים כל פעם איפה נעשה את ההפגנה. אנחנו מביאים את המאות אנשים שכנראה אכפת להם הנושא הזה בשביל לצאת מהבית ברעל. אנחנו מפגיעים עם כל הרגש, זאת הפגנה אין ספק עם הכי הרבה רגש שיש לך כרגע ברחבי הארץ, ובצדק, זה גם נושא קריטי וגם האנשים הכי כאילו קורפים, וזהו, זה צריך להמשיך ככה עוד שבוע ועוד שבוע ועוד שבוע עד שהגז יישאר בארץ. וואלה, תודה עודד, תודה, תודה. אחד מהאנשים שלא ישנו איזה כמה לילות השבוע. עושים חרם על דלת! גז מזגנים! מיכאל, רוצה לדבר איתנו? זה אבי? שלום אבי בלכר, מה? מה שלומך מיכאל? בסדר, מה נשמע? בסדר, מה, ירדת לכביש? לכביש החוף? ירדתי, כן, קצת. איך זה הרגיש לחסום את הכביש? מצוין, לדעת להגיד לשוטרים, גם לנו יש להגיד. וואלה, וואלה. מה, אבי? דבר. אני חושב שאני נלחם ומראה דוגמה לאנשים עם מוגבלויות פיזיות וחושיות שמפחדים לצאת החוצה. אולי אני הפה שלהם, ואני שמח להיות הפה, אבל נוגעים לנו בקצבאות, וביטוח לאומי אמר אחרי 3 שנים, או משכורת או קצבה, מה נעשה בין 4 קירות, תסביר לי. כל שני וחמישי מעלים את הדברים. איך אפשר, איך אפשר, תסביר לי, אבי. באמת איך אפשר, מיכאל. והנה, אתה יוצא מהבית, לוקח את הכלב שלך, נכון? נכון, כלב הנחייה שלי. ומגיע לפה כל הפגנה, אין הפגנה שאתה לא נמצא בה. אני לא, בגלל שאני חושב שאני צריך לצאת ולשמש דוגמה לחבר'ה מוגבליות שלא יכולים לצאת החוצה ולהגיד להם שהחוצה, כי צריך למחות על מה שעושים להם. כן, תשמע, אתה יודע, יש פה הרבה דמויות מעוררות השראה במחאה הזאת, אתה ללא ספק אחת מהם, אתה יודע, כל אחד עם מה שהוא מביא. כן, אני יודע, לא סתם אני התחברתי, לא נחמדים, תודה לך. תודה, האמת שהשנה, הקיץ הזה נראה לי שכולנו נהיינו קצת לא נחמדים, לא? כן, אבל... שמע, גם לגבי הדיור הציבורי, אתה יודע, ואתה מכיר את הסיפור האישי שלי, אבל יש הרבה מוגבלים שלא יכולים לדבר על הנושא הזה, ואני מקווה שאני הפה שלהם. תודה מיכאל, תודה נשמה, תודה. מייק צ'ק! אוקיי, עושים פה מייק צ'ק. מייק צ'ק! מי שלא יודע, מייק צ'ק זה כשמישהו קורא משהו וכולם חוזרים אחריו. אנשים יקרים! אתם אנשים גדולים! אתם אנשים!
אנשים גדולים! אנחנו אנשים גדולים! אנחנו אנשים גדולים! מדהימים! מדהימים! בזכותנו ובזכות האנרגיות שלנו! בזכותנו ובזכות האנרגיות שלנו! הגז הטבעי יישאר בארץ! הגז הטבעי יישאר בארץ! לרווחת כל התושבים! לרווחת כל התושבים! לעצור את הגזרות! לעצור את הגזרות! נמנע את הפינויים מהדיור הציבורי! נמנע את הפינויים מהדיור הציבורי! נמנע את העושק של הבנקים! נמנע את העושק של הבנקים! ואת כל יתר האחרות שקורות פה במדינה! ואת כל יתר האחרות שקורות פה במדינה! מה שעשינו פה היום? מה שעשינו פה היום? ומה שנמשיך לעשות בשבועות הקרובים? ומה שנמשיך לעשות בשבועות הקרובים? זו הדרך היחידה שלנו! זו הדרך היחידה שלנו! להביא לשינוי שכל כך צריך שיקרה פה! להביא לשינוי שכל כך צריך שיקרה פה! הייתי שמח להמשיך לשבת ולדבר איתכם פה! הייתי שמח להמשיך ולדבר איתכם פה! אבל ההשעות מתחילות לחכות לנו ועוד מעט זאתות! אבל ההשעות מתחילות לחכות לנו ועוד מעט זאתות! שבוע הבא אצל סילבן! אז קדימה, עושה את בדור אורון, קדימה. ספיר. קדימה. לא בדרך, בדור אורון. דברי איתנו בדרך קצת, מה, מבסוטה ממה שהיה פה היום? אני מאוד מבסוטה ממה שהיה. מסבירי ממה, מה? תשמעי את המדיקון. ספיר, מה היה ככה? רגע, מור, שכולם ילכו עכשיו ויעלו לאוטובוסים. מה עושה אותך ככה? קודם כל זה הפגנה שהיא תקדימית בסדר גודל שלה. הייתם מדהימים! עכשיו השני זה גם החודשים היינו מנסים להרים הפגנה כזאת, אז היו אומרים אנשים שזה בן אדם פרטי ואין מה להפגין וזה לא הוא. אבל היום אנשים כבר הצליחו להתוודע על הקשרים העמוקים שיש בינינו לשלטון. בעצם זה שהגיעו לפחות כל כך הרבה אנשים, אני מעריכה ש-400-500 איש, זה כמות מאוד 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 יפה למקום כזה, ליום כזה, ומול בן אדם שכאילו פרטי, אבל בתכלס מנהל את המדינה. חלק מהאנשים מהקבוצה שמנהלת המדינה. אז אני חייבת להגיד שאני מאוד מאוד מרוצה. מה שאני לא מרוצה זה האלימות המשטרתית שהייתה פה. היא הייתה פה גם אצל סילבן, משטרה שחובטת במפגינים בלי הכרה, בלי סיבה. היא כאילו מתהפכת עלינו ברגע, כי כאילו היה, נכון? כאילו מקבלים פקודה שמישהו עם טלפון ואמר, טוב, מצינו, תעיפו אותם, וזה מה שקורה. העצור הראשון נעצר כשהוא צילם שוטר. זה סיבה לעצור לו, מותר לו על פי החוק, לצלם את מי שהוא רוצה במרחב הפרטי. במרחב הציבורי, סליחה. הוא לא חייב כלום לאף אחד. הם מצלמים וגם אנחנו מצלמים. אבל ברגע שהמשטרה הופכת את התורה ברגע, ומרביצה לאנשים ומתחילה אלימותים, אז זה משהו שאנחנו לא יכולים לעבור עליו בשתיקה. במיוחד שהם משתמשים במעצרי שווא בשביל להרתיע אותנו, אבל אפשר לשים לב שזה לא מרתיע, וגם אנחנו צריך להגיע שבוע אחרי שבוע. לא רק שזה לא הרתיע, זה גרם לנו לרדת לכביש החוף. נכון. אוקיי. מבסוטה מה... נכון, כדי להיות בעמדת מיקוח יותר טובה. וחבל שהמשטרה לא מתנהלת על פי האינטרסים של המדינה, אלא מתנהלת על פי אינטרסים זרים. שזה לשמור על הפוליטיקאים ולשמור על בעליון במקום לשמור על הציבור. אגב, אני ממש שמחה אם השוטרים היו מבינים את עצם העניין של ההפגנה ומצטרפים, או לפחות לא מתנהגים כמו שהם מתנהגים. אגב, אני רוצה להגיד לך, סתם מצחיק, גם השוטרים רואים אותנו. אני קודם למטה על הכביש, שאל אותי מישהו, אתה אבי שמשדר בחי? אתה קודם דיברת באנגלית? כאילו... וואלה. צחוקים. טוב, אז דש לשוטרים. השוטרים שרואים אותנו, אנחנו מזמינים אתכם להצטרף, אנחנו לא נגדכם. ההפגנה הזאת לא הייתה נגדכם, ואני בטח שלא רוצה להתעמת איתכם, מבחינתי אתם אחים. אבל זה לא יכול להגיע למצבים כאלה. בסדר, מקבל את טוב. תודה, ספירוס, תודה. איפה שנחליט, כן, תודה.
אורלי, בא לך להגיד ככה קצת תחושות, סיום ה... איך את מרגישה? אני חושבת שהעובדה ש-500 איש יצאו היום מהבתים שלהם והגיעו עד לנתניה כדי לעצור את שוד הגז הגדול, זאת עובדה מדהימה. הנחישות שראינו כאן הפתיעה את העיתונאים שהגיעו לכאן, אני ראיתי את העיתונאים מופתעים. העיתונאים לא מבינים, הם לא מבינים מה הסיפור שלנו. אורלי, נשמה. חזרנו. חזרנו. כן, היינו בחדר הגישה. אני אומרת שהעיתונאים לא מבינים. ראיתי את העיתונאים, איך הם מופתעים מעוצמת הנחישות, איך הם מבינים מהמסורים שלנו. הם לא מבינים מה הסיפור, הם לא מבינים שיוצאים להם מהכיס שלהם, של כל אחד מהם 300,000 שקל למשפחה. אני חושבת שהערב הם התחילו להביא את הסיפור מי שהגיע לכאן היום. מה לגבי ה... את יודעת, היו כל מיני מראות, גם קשים ככה של, נגיד, לקחו את עידן וככה חבטו בו והכניסו אותו לחצר פרטית של מישהו ולא ויתרנו ובסוף שחררנו והרדנו לכביש. לא יודע, זה אומר משהו על איך שיראה הקיץ הזה? זה אומר שאנחנו נוששים, זה אומר שאנחנו יודעים שלהפר סדר ציבורי זה לא עניין של מה בכך, אנחנו לוקחים את זה באחריות מאוד מאוד גדולה. אם הסדר הציבורי לא היה מופר במדינה, לא היינו צריכים להפר את הסדר הציבורי ולחסום כבישים. כן, תקשיבו למשפט הזה, יש בו עומק. כאשר מתבצע שוד, כאשר עומד להתבצע שוד, זאת חובה אזרחית ראשונה במעלה לעצור את הפשע. זה מה שעשינו היום. וואלה, תודה אורלי. יוסי, בא לך להגיד לנו עוד משהו ככה, לא יודע, סיכום שלך, אחד מהאנשים שמובילים את הקמפיין הזה, עובדים קשה, ימים, לילות? אני חושב שאנחנו נמצאים בעוד שלב המאבק הזה, מאבק לשמירה על הגז בישראל. הגענו היום לבית של תשובה, הוא הטייקון שאיתו מתנהלת כל הקומבינה של ההון שלטון הזאת, ואנחנו נמשיך להגיע לפוליטיקאים בפעם הבאה, להראות להם שאנחנו יודעים שיש אנשים ערים בישראל שקולטים שעושה, יש פה מגה שקשוקה מטורפת שמתרחשת ממש לנגד עינינו, אבל הכל בצורה מוסתרת, בחבויה, והם לא רוצים לשתף את העם במה שקורה פה. אפילו לא יודעים עד עכשיו כל הפרוטוקולים שיקבעו שאת הגז צריך לתת לתשובה ולנובל אנרג'י לייצא, חסויים. אז אנחנו נמשיך להגיע ולהגיד להם, הבאים בתור זה סילבן, שאמר לנו שהוא עומד להביא את זה לדיון בממשלה, ואז אחר כך פתאום אמר שהוא בכלל לא יודע, עוד לא קיים דיון בנושא. יאיר לפיד, שלפני הבחירות אמר שהגז צריך להגיע לעם ולא לטייקונים, לא לקבל את ועדת צמח, ועכשיו פתאום הוא שותק ונותן יד למחטף הזה בממשלה. ביבי, שמחליט מה יהיה. אליהם אנחנו נגיע ואנחנו נמשיך להציק להם ונמשיך להראות להם שהעם יודע והעם לא עיוור. ואנחנו יודעים שמתנהלת פה קומבינה, ולכן אנחנו גם נמשיך ואנחנו לא נשתוק עד שהקומבינה הזאת תיפסק. אוקיי. והגז יישאר בישראל. אוקיי, תודה, תודה יוסי, תודה. אנחנו מתקדמים לכיוון ההסעות, האמת שמחכה לנו שם, מחכה לי שם עידן שמחכה לתיק שלו, ואנחנו מחכים אולי לתפוס כמה מילים, לשמוע ממנו ככה על החוויה שלו שהייתה לא כל כך קלה. חבר'ה, מאבק נחשולים, אתם רוצים להגיד לנו משהו סיום ככה? איך היה לכם? כרגע מחכים להרע, מחכים לראות מה יקרה איתו. בינתיים לא שופטים על השמרים, יש פה חבר'ה מדהימים שעושים עבודה. גיא, וגליה, ואיללה. זה אלופים, אנשים חברים, אל תשכחו גם את מאבק נחשולים הולכים מתוך זה להוציא גם את חוק החופים וואלה וואלה כיוון טוב, כל הכבוד ובכלל, גם היום פה ככה הובלתם קו קשוח אני מזמנים להגיד לך שהנושא של מה שאנחנו נלחמים עליו עכשיו זה הבולשיט, זה הדבר הקטן. מה שחשוב לפתוח זה את ועדת שישינסקי, נושא התמלוגים, היה שם פשוט איומים על כל חברי הכנסת, על השרים שעמדו שם בוועדה. היה איומים וככה הם הורידו...
לרע, מחכים לראות מה יקרה איתו. בינתיים לא שוקטים על השמרים, יש פה חבר'ה מדהימים שעושים עבודה. גיא, וגליה, ואיללה, ודרום הרקד. אלופים, אנשים, יקרים. אל תשכחו גם את מאבק נחשולים. הולכים מתוך זה להוציא גם את חוק החופים. וואלה. כן? וואלה. לכיוון. טוב, כל הכבוד. ובכלל, גם היום פה ככה הובלתם קו קשוח. אני מוזמנים להגיד לך שהנושא של מה שאנחנו נלחמים עליו עכשיו זה הבולשיט, זה הדבר הקטן. מה שחשוב לפתוח זה את ועדת שישינסקי, בנושא התמלוגים, היה שם פשוט איומים על כל חברי הכנסת, על השרים שעמדו שם בוועדה. היה איומים וככה הם הורידו... רגע, דבר איתנו, דבר איתה, דבר איתנו, אנחנו רגע מראיינים את עידן ש... לתוך הבית של השכנים? לא רק של... לא רק פעם אחת, עברו איתי בין החצרות של השכנים. למה עצרו אותך? שאלי אותם. וכמה זמן זה נמשך? לא יודע. לא, זה היה איזה חצי שעה, לא? משהו מטורף. חצי שעה לדעתי. היו רגעים נורא אלימים, נכון? הם לא היו אלימים. לא, לא בא, לא כשהיית בחצר, אבל כל הריצה, כשניסו לרוץ איתך דרך הקהל ולאזוק אותך, זה היה נראה שם שמחצו אותך לאוטו. אלימות זה לקחת את הכסף שאין לעניים פה ולהחזיר אותו לעשירים, זה אלימות. אוקיי. אלימות זה להחזיק 5,000, 6,000 אסירים פוליטיים, זה אלימות. אלימות זה לקחת פה גז בצורה פשוט... פשוט מעשה נבלה ולהשאיר אותו לאותם האנשים שמנהלים כאן את המדינה כבר אני לא יודע כמה שנים. זו אלימות, זה יותר קשה מהאלימות הזו של היסם. אני לא מצפה מהיסם להתנהג יותר גרוע מזה, לא מצפה ממנו להתנהג יותר טוב, הם היו בסדר להיום וזהו. אוקיי, אתה בסדר? זה לא חוויה טראומטית? אני בסדר, זה לא חוויה טראומטית, זה להפך, זה חוויה שמחממת את הלב, לראות שאנשים באים, מפגינים איתך ועומדים איתך עד הסוף, פשוט מפגן של סולידריות, בסוף השוטרים גם הם הבינו, אפילו את השכל, הם ראו שאין טעם להתעקש כאן, אין שום אפשרות לתת לניידת שנמצאת במרחק שאני לא יודע כמה מאות מטרים. הם הבינו שהם ישחררו ולא יקרה כלום, יזמנו אותי מחר לאן שיזמנו. וואלה. שום דבר... מה, יזמנו אותך באיזה טענה? זה, אתה צריך לשאול את העורך דין שלי, ברק כהן. וואלה, אני מבין שהשמה היא שצילמת או משהו שטוטי שכזה? לא, לא. זה היה משהו אחר? אני שמעתי על מישהו אחר שצילם. זה היה בשלב אחר, אני חושב שמה שאתה מתכוון זה היה הראשון שנעצר. אני בכלל לא הייתי שם בשלב הזה, כשאני נעצרתי, כשניסו להתחיל לקחת אותי, זה היה אחרי שנפלתי שם, שוטרים נפלו, אני נפלתי, אני ראיתי בבלגן הזה, ראיתי שוטרים מרביצים בטעות, אחד לשני, נותנים אגרופים ככה, אחד לשני בראש, זו האלימות הכי גרועה שאני חוויתי היום. טוב, תודה, אני מקווה ששמעו אותך, כי כל הזמן כתבו לי סאונד, תעשה רפרש, ניסיתי, לא יודע, מקווה ששמעו, ולמקסימום נקריא שפתיים, לא יודע. מה תשאיר? תודה, עידן, תודה, תודה, שמחים שאתה איתנו, תודה. רק שלום, שבוע טוב, נשמה. אוי, אני יכולה מזיעה, מה שמך? כולנו מזיעים, בסדר.
היי חבר'ה, חזרנו, אנחנו חוזרים רגע, תגידו לי אם עכשיו יש סאונד, אם יש סאונד וקודם לא היה, אולי נעשה איזה שחזור קטן, למרות שאני לא רוצה. לא איתך, לא איתך, באופן כללי. טוב, שנייה, מה אתם אומרים? שומעים? עכשיו יש סאונד? דברו איתי. אנחנו עולים לאוטובוס עכשיו. ספרו לי אם שומעים. מה? כן, אני סמוי של חדר מצב. מה, תגידו לי רגע אם שומעים אותנו? קודם לא שמעו? לא, לא אתם. אז אתה בא הביתה? אני בא הביתה, כן. מה רחל? מה העניינים? רגע. או, שומעים עכשיו. תקציר של דקה, אל תהיה רשע, אנשים בבית אמרו, מה הוא אומר, מה הוא אומר? כאילו, דבר איתנו. עידן, שנעצר קודם, ואתם רואים, הוא מחוייך, הנה, עכשיו תשמעו אותו, דבר איתנו, עידן, מה קצת? מה קרה? למשל, לא יודע, קודם כל, על מה נעצרת בכלל, וכל החוויה הזויה הזאת, ראו אותך ככה נגרר לחצרות, נזק, הראש שלך היה ככה דבוק לפגוש של האוטו, לא לפגוש, למכסה מנוע של איזה אוטו, גררו אותך בשני בתים, נלחמו עליך. המשטרה... המשטרה פינתה משם, עצרה מפגין ראשון ואחר כך הקיפה אותנו, עושה שרשרת ואנחנו עמדנו שם והתחילו דחיפות, אני באתי שיווי המשקל באיזשהו שלב והתחלתי וראיתי שאני מועד ונופל. אני במקום לתת לי ליפול, הם כנראה, לא יודע מה, הם המשיכו עם השרשרת והיא קרסה. נפל כנראה עוד שוטר. ואז מכאן התחיל בלגן, אל תשאל אותי מה קרה. לא, אבל המראה שלך שם ככה מנוטרל ואתה יודע, כאילו באיזשהו שלב... משכו אותי מפגינים, משכו אותי שוטרים לפחות לארבעה כיוונים. ואני ראיתי שאין לי שום השפעה לסיטואציה, אז שחררתי. ואז התחילו לרוץ איתי, הם הצליחו כנראה לפלס דרך, עזקו אותי. בהתחלה שתי הידיים שלי מאחורי הגב, אחר כך אזק אותי שוטר אליו. כן, אזק אותי ליד שלו, והתחילו לרוץ איתי ככה, ועכשיו שרצים מסביב לרחוב ונכנסים לניידת, אבל אז הסתבר שלא הייתה שם ניידת. וגם מסתבר ש-500 איש רצים אחריך ולא נותנים להם להגיע לשום מקום. גם זה כנראה, זה אני לא ראיתי. כן, הצטמצמנו לעשרות. ואז הם התחילו, הם לקחו אותי לחצר הראשונה, שהייתה כנראה פתוחה, נכנסו לשם. פלשו בעצם לחצר של בית פרטי, אני יכול להגיד לך שראיתי מבחוץ את הילדה מהקומה העליונה, מסתכלת כזה מהחלון, פתאום קולטת מה קורה, מורידה את התריס, רצה כזה החוצה עם אבא שלה, והם היו בהלם מזה שפתאום פלשו להם לחצר הפרטית ככה. כן, זה דברים שאנחנו כנראה רגילים לראות רק 20 דקות מכאן. בדיוק, זה זליגה של... בדיוק, זה עוד פעם שאנחנו רואים את הזליגה של התנהגויות שבהתחלה עושים אותם על מי שהכי מודר ומי שהכי מדוכא ואחרי זה הם מגיעים גם למיינסטרים. יותר מזליגה, אני חושב. שומעים? אני לא רואה הבדלים. שומעים? שומעים בסוף? הבדלים גדולים ו... לא לקבל בקשה בזמן עשייה. חברים ש... שולחים גם לצמצם. שבוע הבא אצל סילבו! אוקיי. מה, רגע, עידן, אמרת... טוב, אני יכול להגיד לך שבמעבר הזה, נכנסתי לחצר, אמרנו חצרות. הייתה הפגנה בתל אביב, בקיסריה ובבאר שבע, וראית לנו, ואנחנו היינו ההפגנה הכי גדולה היום. עוד פעם, הם ראו, בשלב הזה הם ראו שאין שום סיכוי כנראה להעביר אותי את הרחוב הזה לנהל. הם נכנסו לחצר, ושם זה היה באמת בכוח. זאת אומרת, הם נכנסו בכוח, המשפחה אמרה להם שהם לא רוצים להכניס אותי. המשפחה התעקשה איתם, והיסם אמר להם, זה משטרה, תפתחו. הם נכנסו פשוט בכוח לחצר הזאת. אז נכנסנו לשם ועמדנו בגינה ו... אבל איזה רגע הגינה?
וחיכינו. הם חיכו, כן, הם חיכו שימאס למפגינים, שילכו הביתה, שיוותרו, שחשבו שכל זה משעמם ולא חשוב, ואולי הגז זה לא עניין חשוב, אבל אנשים כנראה התחילו להבין שצריך להראות כאן סולידריות, לא רק לנו בתוך ההפגנות האלה, אלא בין כל השכבות השונות ובין כל הקבוצות השונות של האוכלוסייה. נגמרו הימים ששמאל וימין נקבע לפי כיבוש. היום אנחנו מבינים ששמאל זה להתנגד לאי צדק חברתי. שמאל זה להתנגד לאי צדק חברתי. זה יכול להיות בתל אביב, זה יכול להיות ביפה, זה יכול להיות כאן בנתניה, זה יכול להיות בפריפריה. זה בטח בשייח ג'ראח ובכל המקומות האחרים שנעשים מעשים, אני לא יודע על פי איזה בסיס מוסרי, אבל כשאני רואה את המשטרה עומדת ומגנה על מי שלהבנתנו מבצע את הגניבה הכי גדולה בהיסטוריה של מדינת ישראל, אבסורד צועק לשמיים. וואלה. כן, ודן, הייתה לך תחושה טובה לדעת שככה להרגיש שנאבקים עליך בזמן שהיית בפנים? ראיתי אותך ככה עושה ויקטורי כזה מהחצר. כן, זו הייתה תחושה מאוד מאוד נעימה. תחושה שאנחנו על הדרך הנכונה, אני חושב שאנשים מתחילים להתעורר כאן ומבינים מה זה להגן על המדינה הזו, מה זה להגן על החברה הזו, מה זה להגן על המקום הזה. להגן על המקום הזה זה לדאוג שלא יגנבו מכאן את תוצרות הטבע. כשהיינו ילדים קטנים ומטומטמים סיפרו לנו שמגינים על המדינה הזו כשהולכים להיות חייל גיבור ורוצח, והיום זה כבר לא ככה. היום אנחנו מבינים שלהגן על המדינה הזו זה לצאת לרחוב, להפגין, לדאוג שמשאבי הטבע יישארו כאן, לדאוג שהחברה הזו לא תתפורר בגלל מעשים של חוסר צדק משווע, וזה מה שאנחנו מתחילים לראות באביב הזה. וואלה, אתה יודע, הייתה איזה דילמה באיזשהו שלב, אנשים ככה אמרו, היי, בעצם כשאנחנו מחכים פה עכשיו, המשטרה שולטת בנו, אז בואו נלך, והייתה דילמה של, רגע, אבל לא משאירים אנשים עצורים וסולידריות, זאת אומרת, יש פה התנגשות בין שני ערכים, אחד זה מי מנהל את ההפגנה, אנחנו המשטרה, והשני זה, האם אנחנו לא נוטשים חברים בזמן שהם במעצר, וככה, לא יודע, אתה יודע, בסוף ככה החלטנו שממשיכים, אחרי שידענו שאתה בידיים טובות עם עורך דין ונשארו כמה פעילים, אבל ככה, לא יודע, איך זה הרגיש מהצד שלך? אני עמדתי בחורף הזה ובתחילת האביב הזה סביבות ה-50 יום עם קבוצה של אנשים צעירים בכיכר השעון ביפה, ואנחנו עמדנו שם מסיבה אחת פשוטה, כי גם שם היה מקרה של חוסר צדק משווע, ואנחנו החלטנו שהמצפון שלנו לא יכול לחיות עם מצב כזה שאסיר שובת רעב, ואמצעי התקשורת כאן, שכולנו יודעים למי הם שייכים, לא מדווחים גם על זה. אז אני חושב שמי שעמד, הקבוצה הזו שהבינה את אסטרטגיית הפרד ומשול ויכלה לה, כל מי שבקבוצה הזו יודע מה זה סולידריות ומצפה לסולידריות, ואני חושב שהוא גם הוא הרוויח אותה והוא ימשיך להפגין אותה הלאה. אז היום זה במקרה אני, ואני אומר שוב, זה מקרי לחלוטין שלו. למרות שאני חייב להגיד שאתה די גיבור, כי אני ראיתי אנשים שיצאו מחוויה כזאת של מה שעברת היום, די ככה עמוקים לאיזה כמה ימים, אתה יודע, זה לא פשוט. שוב, היס"מ התנהגו בסדר גמור, אני אמרתי להם מהרגע הראשון שהדברים קצת התייצבו שם, בסדר, יאללה. הבנתי שהם תפסו אותי ואמרתי להם, בסדר, אני לא מתנגד, תקחו אותי, תעשו מה שאתם מבינים. אז הם עשו את התפקיד שלהם, אני עשיתי את התפקיד שלי, והמפגינים פה עשו את התפקיד שלהם, מעלו מעבר. התבאסת שלא היית איתנו בחסימה של כביש החוף? התבאסתי שלא הייתי איתכם בחוץ, לצעוק לי שלא תעזבו. אוקיי, יש פה קשר לוגי, תודה. תודה עידן, תודה. תודה. אוקיי. אחרים רוצה לדבר איתנו? בא לך?
אוקיי, טוב. אנחנו כזה בשלב הסיכומים נראה לי. היה פה אחלה, אני חושב, זאת אומרת, היה פה באמת חשבוע, אני אגיד לכם, יש לי חוליה חסרה. ברק, בא לך לדבר איתנו קצת? בא לך, גם אם אתה לא יודע. בא לך, בא לך. אני לא מדבר עם תקשורת. די, נו, אני תקשורת עוינת. מה, השם דמוקרטיה אומרת שפעם היה שם של איזה קבוצה קטנה, היום ניסה בפי 500 איש ואישה כאן. הם רוצים דמוקרטיה, לא? וזה איפה שנמצאת ליטל, אנשים קוראים, זה יהיה הרוח. רגע, צריך לשלם לך תמלוגים על כל פעם שמשתמשים ב... הנה תשובה. במילה דמוקרטיה? רגע. המשפט שאתה צועק כשאתה רואה שוטרים, זאת אומרת, פעם זה היה, פעם היינו מנומסים, זה היה מין קטע כזה של... אדוני השוטר אתה שווה יותר, אחר כך זה היה דמוקרטיה, עכשיו זה דמוקרטיה אומר דמוקרטיה, עכשיו כאילו זה מראה, לא זה מבטא, אבל זה מבטא את האמירה הזאת בנקודות חיכוך עם המשטר, זה בטוח איפה שיש נקודה שיכוך עם המשטר, אז התגעה לדמוקרטיה. תשמע, אנשים פה, זה כבר שבוע שני, מאבדים את המרכיב של הפחד בהתנהגות לא אלימה, בלי לחשוש. אבי, יש פה את המעצר של יקיר. לא מהעצורים, לא מ... אתה רואה, אנשים בלי שום... האמונה וצדקת המחסר עצמו היא מאפשרת התנהגות שעושה רושם הולך להיות אפקטיבי. אז מה, זה מסמן קיץ אחר? יש לי מקום בפנות של אנשים. התבגרות אולי אפשר לקרוא לסבא על זה. מילים שפעם הפחידו אולי. אין לנו תלונה, היו פה הרבה... האמת שעכשיו ראיתי את ההמשך של הכתבה, אנחנו מופיעים, אבל יש כתבה, שמו את כל ההפגנות, ואנחנו בפסקה האחרונה, איפה שכבר אף אחד לא מגיע לקרוא. שמה? עבורת אנרכיסט. זה לא, כתוב 200 אנשים צעדו מצומת פולג לבית של... 200? של איך קראו לו? המיליארדר יצחק תשובה, איש העסקים. גם לזה יש כבר מרפא, כי עכשיו 300 איש האלה... יבואו... איזה 300? היינו 500. לא משנה, כמה שלא היו, יגיעו הביתה ורק יעלו את מה שהיה, אז גם את המחשיב, אתה חושב שהם חסרו מה כבר מאבדים? רגע, לקראת ההפגנה לא היה לנו כמעט תקשורת, והנה, ואנשים באו, אז כנראה שכן אפשר להשתמש בתקשורת אזרחית, וזה מספיק למה שאנחנו צריכים. לא היה לנו ציפייה שיבואו עשרות אלפים. כן, גם לא בטוח שצריך אותה. הציפייה הייתה שיבואו 200. בדיוק, כמה מאות נחושים יותר טובים אולי מעשרת אלפים פסטיבל. דבר איתנו. דבר. מה להגיד? מי שלא בא הפסיד, מה יש להגיד? לא, אבל נגיד... על כל אחד שלא בא, אורי יושב בקוטיים בחושך. רגע, נגיד הודעה קטנה. ליטל... רגע, היה למנגן עם הולדת השבוע, רק שתדעו. רגע, משהו קטן, ליטל בא רץ על מועצת העיר. נכון. באמת, ליטל אוש. תחת ה... זה גיוס בכפייה. זה גיוס בכפייה. זה נקרא לב. ליטל בא. אופה! עצבה לב! עצבה לב! אני רוצה להגיד שרואים את ההתעוררות בכלל, בחדר מצב, רואים את ההתעוררות בטירוף. יש לנו כל יום לחדר מצב נוספים עוד 150 מנועים חדשים. נגיד, אין לי מושג, אולי הגענו כבר ל-20,000 הזו שאנחנו פה. התפוצה של חדר מצב, הפוסטים של חדר מצב הופיעו השבוע למעל 820,000 איש בפיד. תאמין לי כי הוא מודד את זה טוב. לא, לא הכל. אני בטוח שגם להיות... כל אחד ראה משהו. כן, כאילו כל אחד ראה משהו. כל אחד ראה משהו, עבר לו בפיד איזושהי צורה. יש לנו סך הכל 20 ומאוס, 30 אלף אנשים שמשתפים ושלוקחים חלק, זאת אומרת לוחצים לייק, משתפים, עושים דברים, זה כמות מדהימה של אנשים. אין מחאה עכשיו לכאורה ציבורית, אבל וואלה, יש מחאה. יש מחאה. אפשר לשאול את הפעם משהו. אני חייב להגיד את הדבר שהכי הגניב אותי הערב. יש מחאה אזרחית. הדבר שהכי הגניב אותי הערב, היה השכנה של צ'ופה, ממש בית לידו. בית לידו יוצאת, עומדת ליד השער, אני ניגש אליה, מחייך לה, עושה לה מה נשמע, היא אומרת לי בשקט, שאף אחד לא ישמע, כל הכבוד לכם. כששכנה שלך ככה אומרת, אתה יודע, כששכנה שלך שמחה שעושים הפגנה מול המאה... גם השכנה שלך אומרת ככה. יש לי כאלה סיפור שכנים, אני שמע, כתבתי את זה בפיץ לי, יש שם שני מתבגרים שעבדו בצד, אחד אומר, זה הכי הרבה אקשן שנראה בחיים.
ועד השני אומר לו, בני 15, ועד השני אומר לו, כן, אבל תגיד, המחאה החברתית, זה אף פעם לא נגמר. אז זה אף פעם לא נגמר. זה אשכרה אף פעם לא נגמר. אנחנו ננצח, אנחנו נביא להישגים במאבק הזה, בהבדל המחאה החברתית של 2011. יש פה מטרה ממוקדת, ברורה. אנחנו יכולים בהחלט להגיע לשם. יש לנו שבע נשמות לפחות. אבל לתקן את העולם, זה אף פעם לא נגמר. לא תמיד תהיה עבודה. הייתה נציגות בצד של... הזרם הרדיקלי, הייתה חרדית. ראיתי חרדים. מה, זה היה ביקור גומלין על ההפגנה לפני יומיים בירושלים? זה מסיר את ההתפתחות, אני מקווה שבאיזשהו שלב אנחנו נמצאים ביחד. וואלה, זה... חבר'ה, שאלה, שבוע הבא. אה, סליחה. אצל סילמן או אצל ביבי שבוע הבא? רגע, אפשר לעשות סקר, אפשר לעשות סקר לצופים. רגע, הנה, תראו, חבר'ה, אנחנו סתם נותנים לכם, אתם יכולים להגיד yes or no. רגע, תקשיבו, כן, כן זה סילבן, לא זה תשובה. לכו על זה. מי בעד סילבן? רגע, חבר'ה, תקשיבו, yes זה סילבן ו no זה תשובה. סבבה? לא, ביבי. אה, ביבי, סליחה. הופה, יש לנו פה בינתיים 100 לסילבן. רגע, זה עובד, זה עובד, רגע, שנייה. זה גדול. רגע, רגע, נארגן אותו מחדש, חיכו את הסקר. רגע, תקשיבו, yes זה סילבן ו no זה ביבי, בסדר? יש לנו בינתיים 68% סילבן ו 31% ביבי. תמשיכו. רואים את הירוק ואת האדום? אני בשוק בן אדם. חברים, דברו איתנו ברצינות, מישהו עוד לא הצביע? יש לנו 112 צופים, 21 הצביעו בינתיים, 63% אומרים לנו שתשובה ו-33% סליחה, לא תשובה, 66% סילבן ו-33% ביבי. אני רוצה להגיד שבהתייעצות עם גלי מטה, איך הוא מטה? אין מטה, מה מטה? מטה המאבק נגד ייצוא הגז הישראלי. אין מטה, קוסטובו. בחבריהם. אנרכיזם. זה ברור ש... גם התקשורת התת-קרקעית בינינו, יש חלקים בינינו שמדברים איתו בצורה יותר ישירה. רובנו, כן. זה ממש קשה לך עם מה שאתה שם לתקשורת לתוכה. אני קרוע מהקטע הזה של הסקר, סתכל רגע, אתה רואה. כמה יש? לא כולם מחוברים לצ'אט. זה 24 צופים סך הכל. שהצביעו, 66% הצביעו שהם רוצים את סילבן. ו-33% ביבי. אני בעד סילבן כמה וכמה. סילבן שהוא אמיתי להגיד הכל 120 ומה שהצופים שלנו. כן. קודם כל פעם בתבואי. אגב, היו יותר, היו איזה 200. היו איזה 280 בסיס. קודם כל, תבואו איתנו פעם הבאה והכל, אני בטח אתם במקרה חולים או הייתם במשמרת בעבודה וכל זה. יש מהזמן, יש מרות המיליון, כמו שג'ודי אומרת. הדבר השני זה באמת להתחיל להבין מה גודל הסיפור הזה? תמצאו את החומרים, חדר מצב, J14, מגמה ירוקה, whatever, הפיצ'רים. תקראו מה שאתם יכולים לקרוא. יש פה סיפור, הוא סיפור מסובך, הוא סיפור מו... שיווק סמוי, שיווק סמוי. מה סמוי? תיכנסו לפיצ'רים. אני גם בטוויטר. בכל מקרה. באמת, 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 זה סיפור לא פשוט. אבל השורה התחתונה שלו היא שהולכים לגדול מכם המון, המון, המון כסף. ואנחנו פה להילחם נגד הדבר הזה, אבל אתם צריכים לעזור לנו, זה מה שיש לי להגיד. וואלה. נו, אז רגע, תנסה. לא, אני רק רוצה להגיד לך שמרגע שהתחלת, תקשיב, מרגע שהתחלת לדבר, איבדנו 10 צופים, אני לא יודע מה זה. אם אנחנו נטעה בעניין של ייצוא הגז. זה 300 אלף שקל למשפחה. כל אחד מהמשפחות שלנו מהמרת עכשיו על 300 אלף שקל, שלרובנו הגדול אין. לתשובה יש, לאחרים יש. תשובה אגב ירוויח בכל מקרה, הוא יכול להרוויח 50 מיליארד שקל, יכול להרוויח 200 מיליארד שקל, אבל הוא ירוויח בכל מקרה, הוא הבית באימור הזה. והדבר היחידי שאנחנו אומרים זה אנשים, תפסיקו להמר. קחו 5 שנים, תבדקו בדיוק כמה גז יש לנו, אתם יכולים לעשות החלטה מושכלת, לא לעשות מחטף בעניין הזה. ועל זה הריב הגדול. זה כל הסיפור, לא להמר על הכסף שלנו. אוקיי, תודה רועי, תודה. דבר איתנו אח שלי, גם תציג את עצמך, אני לא מכיר. רועי גזית מהמאבק החברתי, אהלן רועי. רבותיי.
אנחנו לא רק נאבקים במחאה, אנחנו נאבקים, וזה אומר לשבש מהלכי שלטון, לסרב לשתף פעולה עם השלטון, למרוד, להשתמש בכוח משפטי. דברים שאם היית אומר אותם לפני שנה, היו אומרים לך, לא, אנחנו נאבד אנשים, אנחנו נהיה לא נחמדים. לא נאבד אף אחד, תבינו, מחאה זה רק להביע קול זעקה, אבל צריך להיאבק, ואנחנו נאבקים עכשיו. אני לא יכול לספר לך, אבל בשבוע הבא, לקראת יום שני, אנחנו מתחילים איזה מהלך שישתק קצת את המדינה הזאת, ואני לא יכול לספר את זה. ברור שאתה לא יכול, לא היינו נותנים לך, הפתעה זה הפתעה. אוקיי. אוקיי, תודה רועי גזית, עכשיו אני גם מכיר אותך לא רק כשם בפייסבוק. תודה רועי. רגע, אני רוצה לדבר עם בועז רקאוץ', בועז, דבר איתנו קצת, אני רוצה שתדבר איתנו על אתה יודע, המאבק הזה יש לו פנים ברחוב ויש לו גם פנים בפרלמנט, בכנסת, ואתה מהמשמר החברתי בכנסת. שבוע שעבר היה דיון בוועדת הכלכלה, ויושב ראש הוועדה שאני לא חובב גדול שלו, אבל לזכותו יאמר... מי זה? אבישי ברוורמן. אוקיי. הוא אמר שהוא יעביר את הדיון ואת ההכרעה לכנסת. וזה עוד פן באמת של המאבק הזה, שהוא לא אמור להתקבל כמו הרבה החלטות שלצערנו מתקבלות במחשכים, במשרדי הממשלה, בוועדת השרים, בפורומים שאין להם פרוטוקולים ותיעוד. גם הדיון הציבורי וגם ההכרעה צריכות להיות בכנסת. מעבר לזה, יש בשוטף דיונים כל הזמן. אנחנו לקראת עונת הצייד של חוק התקציב וחוק ההסדרים. התקציב צפוי להיות מונח על שולחן הכנסת ב-10 ביוני. בשנייה שזה קורה, אנחנו עוברים למאבק אחר לגמרי. אנחנו נצוד את חברי הכנסת במסדרונות, נעמת אותם עם ההצבעות שלהם. וואלה. מי עשה שיעורי בית, מי הצביע בשונה מההצהרות שלו בתקשורת, מי סוטה מההבטחות שלו במערכת הבחירות. אז ברוך השם יש לנו גם, אתה יודע, צופים וקוראים חדשים שהצטרפו ככה למאבק בשבועות האחרונים. לא בטוח שכולם מכירים את המשמר החברתי, תסביר ככה בכמה שורות. המשמר הוא, קודם כל המשמר הוא פלטפורמה להעצמה אזרחית. עד לפני שנה וחצי, אזרח מן השורה שרצה להיכנס לדיון לאחת מוועדות הכנסת לא יכל. אם הוא היה נמצא רלוונטי לעבודת הוועדה, היא הייתה מזמנת אותו. אם הוא היה קשור לחבר כנסת או לסיעה, הוא היה מוצא את הדרך פנימה. אבל אם אני אם חד-הורית, ויש דיון על הזכויות הפנסיוניות שלי בוועדת העבודה, לא יכולתי להיכנס. אז עכשיו אני יכול להיכנס, וכל אזרח שרוצה יכול לפנות למשמר החברתי, הוא ייכנס לדיון שמשפיע לו על הכיס ועל הרווחה אישית. מעבר לזה, המשמר נולד ונוצר בעקבות המחאה של קיץ 2011, ולנו יש תפיסת עולם חברתית-כלכלית מאוד מאוד ברורה. המשמר בא לתת רוח גבית ולחזק את כל הכוחות שפועלים בתוך הכנסת, ולא לקדם את הרווחה של התאגידים, אלא לקדם את הרווחה של האזרחים, ולקדם חלוקה יותר הוגנת של המשאבים, ולשמור על זכויות חברתיות בסיסיות של כל אזרחי המדינה. תגיד, ומה רואים בדיונים? רואים שם גם דברים שהמצלמות אף פעם לא מראות, נכון? את הלוביסטים ש... יש לנו הרבה בעיות. קודם כל, אנחנו מזהים היום איזשהו פער. כשאני מגיע לדיון אני מחויב לרשום את שמי ברשימת הנוכחים. לוביסטים לא רק שהם לוחשים על אוזניים של מקבלי החלטות, הם לא נרשמים לא בפרוטוקול ולא ברשימת המשתתפים. ויש סוג של הסכם ג'נטלמני או הסכמה שבשתיקה של הוועדות, הן לא מחייבות את הרישום שלהם. ואנחנו מתחילים לצבור כל מיני ראיות, ויש יושב ראש כנסת חדש והצוות שלו לזכותו יאמר שהם כבר הביעו את הסכמתם לקלוט מאיתנו את כל החומרים האלה, ויעברו תלונות מסודרות. כבר השבוע עברה תלונה ללוביסט בשם אורלי בן שמאי או בן זכאי, שהיא מסתובבת באופן קבוע בלי תג זיהוי. לפי חוק הם מחויבים להסתובב עם תאי זיהוי עם סרט כתום, והם לא עושים את זה. והעבודה רק התחילה, ואנחנו צריכים כמה שיותר אזרחים שיבואו להיכנס לשם, כי המשקיפים של המשמר הם כבר חלק מהנוף. הלוביסטים מבינים את זה, והעיתונאים מבינים את זה, והשרים מבינים את זה, וחברי הכנסת מבינים את זה, ולאט לאט זה קורה. וואלה, סימה מרחובות שמגיעה לכל שבוע להפגנות והפעם היא לא יכלה להגיע, שואלת מהבית אם המשמר החברתי דואג גם לבעיית הדיור הציבורי. חד משמעית. בזמנו אני יוצא בדיור ציבורי ויכולה להעיד שכן, יפתח מעדכן אותנו על כל דיון שיש בכנסת. כן, והם עוקבים גם אחרי זה. כן, בהחלט. כל נושא הדיור, לא רק דיור ציבורי בכלל, דיור כאחת מהמצוקות הכי גדולות שיש היום במדינה. אז כמובן, גם דיור, ובאמת, כמו שליטל אמרה, אנחנו משגרים את הדיונים בהתראה לצערי של כמה ימים, כי התראה של כמה ימים זה מה שאפשר לקבל מהכנסת. לא, אני לא יכול. ברגע שאנחנו יודעים אילו דיונים יש, אנחנו מעבירים את האינפורמציה לקבוצות הרלוונטיות. אוקיי, ותגיד, רגע, רציתי לשאול אותך משהו, עד שהטריד אותי מינית פה, מה זה היה? שכחתי, נו.
לא, אני יצאתי מריכוז, רגע, היה לי שאלה בקנה. רגע, מה הייתה השאלה שלי? אוף, לא זוכר, טוב, לא חשוב. אנחנו כאן. זה היה משהו, אני יודע מה רציתי לשאול. רציתי לשאול אם החברי כנסת, כאילו, זאת אומרת, אתה יודע, כאילו, יש פנים לכאן ולכאן, מצד אחד, ממשלה נוראית, כאילו, מצד שני, יש תחושה שכמות חברי הכנסת שאפשר לדבר איתם, שהדלתות שלהם יותר פתוחות לציבור, היא יותר גדולה מאשר ב... אז מצד אחד צריך להגיד שיש 48 חברי כנסת חדשים. לא כולם טובים, אתה יודע. לא בא לתת ציונים, אני בא להגיד שרובם באו לעבוד. וואלה. ולזכותם יאמר גם מימין וגם משמאל, יש לא מעט שכבר הביעו נכון.